נדורים דף נ"ט. אנחנו ראינו בדף נ"ז עמוד ב' את השאלה של ישמעאל איש כפר ימה, שהוא שאל בצל שעקר אותו בשביס ונטע אותו חזרה בשמינית וגדלו גידולים, האם הגידולים של השמינית מותרים והם מבטלים גם כן את העיקר, את הבצל של השביס, או שהם עצמם אסורים, כי הם גידולים של עיקר של שהוא אסור? רבי צחוק נפחה פשט לו מהמימרה של רבי ינאי, שבצל של תרומה שן טהור ורבו גידוליו על עיקרו מותר, כך רבי ינאי סובר. רב ירמיה ורב זריקה, או רב זריקה, הם טענו שלא, מרב יוחנן בהלכות אורלה ומרב יונתן בהלכות כליים בכרם צריך לפשוט שהגידולים לא מבטלים את העיקר. אחר כך רב עמי פשט לו מהברייתא שראינו כאן בנונחת עמוד ב', שמי שמנקש עם הקוטי בחסיות הגידולים, אחר כך כתוב, וגם כן אם הוא מנקש עם ישראל החשוד על השביס, הגידולים של השמינית מבטלים את השביס. ככה הוא פשט. ומה רבי יוחנן ורבי יונתן ידעו על זה? שדווקא איסור שבא מחמת הקרקע, הקרקע מבטלת. אבל אורלו וכיליים ומעשר, הקרקע לא מבטלת. מה טיב רומי בר חומי? קונם פירות האלו עליי. קונם הן על פי, קונם הן לפי. אסור בחילופיהן ובגידוליהן. מה אתה רואה מפורש? שאפילו שהוא מגדל אותם, הגידול לא יבטל אותם. שאיני אוכל ושאיני טועה מותר בחילופיהם ובגידוליהם. וכל זה דיברנו דווקא בדבר שזרעו קלה. אז אני אומר, ברי שאמרנו הוא אסור בגידולים ובגידולים הוא כבר מותר, ובסיפה אמרנו שגם בגידולים עצמם הוא מותר. אבל בדבר שאין זרעו קלה, בין אם הוא אמר אלו, בין הוא אמר שאיני טועם, אסור, אז אפילו גידולי גידולים אסורים. אז מה אתה רואה בפורש? שדבר שאין זרעו קלה, הבצל הזה, אפילו גידולי גידולים אסורים. אומר הבא בשייני קונמות, שמה זה נדורים, בנדרים, הועיל ואיבאי מצ'יל עליו, יכול להישאל על נדרו, הבלו כדבר שיש לו מתירים, ויש לנו כלל, ואין בטל ברוב. שאת אמרה והרי תרומה, דאיבאי מצ'יל עליו, יכול לשאול על ההפרשה, נגיד שהוא לא התכוון, שאם הוא היה ככה, אז הוא לא היה תורם את זה, הוא בטיל. בכל אופן, היא כן בתילה, דתנן, שאת תרומה טמאה, שאסורה באכילה גם לכהן, שנפלה לפחות מ-100 חולים, תרכב. האם היא נפלה ל-100, ש-100 מבטל תרומו, תעלה, לוקחים אחת, וכל השאר מותר, רואים שזה בטל, אמרי. מדובר בתרומו ביד כהן עסקינה, כיוון שזה כבר הגיע לכהן ביד, זה לא מעצימית שילה לו, זה כבר ודאי יישאר תרומו, אז זה כבר לא דובר שיש למטירים. אומרת אמרה יחי מסעיפה, אם הייתה תהורה, תמחר על הכהן, שכל הקערה, אם היה בהתחלה 80 של חולים, ונפל פה עוד תרומו תוירו, עם כל הכהן, הוא עצמו כהן, אלא מדובר בישראל שנפלו לו, מבית אבי אמו כהן, סבא שלו היה כהן, והוריש לו ירושה, באופן הזה עסקינה. ולכן, הוא כבר לא יכול להישאל על הנדר, לא הוא המפריש. אומרת אמרה וקטני סעיפה, תמחר על הכהן, חוץ מדמי אותה שאה. אם היה שם שאה אחת שנפלה ל-50 שאים של חולי, ל-90 שאים של חולי, אז היא לא עולה. מה אומרים? תמכור את כל ה-91 לכהן, הוא ישלם לך רק על 90. כמה שאת התרומה, אתה בן כך חייב לתת לו. אבל אם הוא היורש, למה הוא לא יכול למכור גם את אותה שאה של תרומו? אלא הגמרא חוזרת אומרת תירוץ חדש. הבנה חדשה בתירוץ. אלא אם
בישלי מקונמות. למה זה נקרא דבר שיש לו מתירין? כי מצווה להיצ'ו לעלה. לא טוב להישאר בנדר. משום דרבי נתן. ואמר רבי נתן כל הנודר כאילו בנה במה. והמקיימו כאילו מקטיר עליה. אם כן מצווה להישאל על נדר. לכן זה נחשב דבר שיש לו מתירין. כי זה עומד להתר. תרומה, מה עם מצווה להיצ'ו לעלה? טוב. עכשיו אנחנו נביא את המימרה שאמר למעלה רבי צורי בשם רבי יוחנן. גופי אמר רבי יוחנן ליטרה בצלים שתקנה. חולין. עוזרה. ועכשיו נהיה פה 10 ליטרים. עוד 9 ליטרים חדשים. מתאסרת לפי כולה. גם מה שהוא זרה צריך להסיר. הגידולים מבטלים את העיקר. יוסיב רובה וכאמר להור שמטה. אמר לרב חיסדה. מה נצאית לך או לרבי יוחנן רבך? מה פתאום? היתר שבהם להיכן הלך. היה פה ליטרה של היתר. איך זה הלך? מבאר הרן את הקושייה ככה. בישלוימה כשמתערב איסור במשהו, אז אתה אומר, תשמע, אסור לאכול את זה, הכל אסור. אבל כל לא הדיון אם מותר לאכול את זה. צריך לתת מעשרות. בוודאי שיש פה ליטרה אחת שכבר נתנו עליה מעשרות. למה צריך לתת עליה עוד פעם? איפה הלך היתר? אמר לי, ענה לו רוב, ומה אתה שואל על רבי יוחנן? מי לא תנן דקו עושו? בצלים של שנת השישית, של היתר, שירדו עליהם בשמיטה גשמים, וצמחו. אם היו עלים שלהן שחורים, זה סימן שזה נקלט בקרקע של שביס, וזה יצמיח, וזה הוסיף אסורים. הוריקו מותרים. וכי שחורים, עמי אסורים, לי מטר שבהן, להיכן הלך? מבאר הרן את הקושייה. כתוב כאן אסורים, משמע בצורה נחרצת. לכל הבצל יש קדוש השביס. מי שלמה, אם היית אומר לא לאכול את זה, אני עוד מבין. אבל כשאתה אומר אסורים, משמע שזה גם מדפיס את דמיהן. הרי בוא נגיד שהבצל הזה היה בהתחלה, היו בצלים בקילו אחד. ועכשיו שירדו עליהם גשמים, הם הצמיחו לקילו וחצי, או לשני קילו. והוא ידפיס את דמי השני קילו האלה. למה כל הדמים יהיו אסורים? שיהיו הדמים אסורים רק כנגד השביס שפה, לא כנגד היתר. למה אתה לא אומר היתר שבהן להיכן הלך? המי אסורים, להם היתר שבהן להיכן הלך? ראיה נגד רב חיסדה, כמו רבי יוחנן. ענה לו רב חיסדה, אמר לו, מי סברת לי, קרק קטני? שכתוב פה, אמרנו אסורים, מה אסורים? התוספת קטני, שהמשנה אוסרת רק את התוספת החדשה. התוספת קטני אסורי. אי אחי, מה יתר רב שימא מגמליאל למימר בברייתא? דתניא. רב שימא מגמליאל אומר, הגדל בחיוב חייב. החלק שגדל בשמיטה הוא חייב. הגדל בפטור פטור. מה רב שימא מגמליאל מוסיף? תניקה מנמי אחי אמר. אומרת אמרה, אתה צודק. כולו מתניתין רב שימא מגמליאל קטני לה. גם המשנה וגם הברייתא, שניהם זה רב שימא מגמליאל, זה אותו דעה. אז לכאורה, אולי עכשיו נגיד הפוך. בוא מרב שמעון בגמליאל, נקשה קושייה על רבי יוחנן. מה רב שמעון בגמליאל אומר? הגדל באיסור אסור, הגדל בחיוב חייב, אבל הגדל בפטור נשאר פטור. ולא אומרים שההיתר שבהן הלך ראיה לרב חיסדה. אז זה יענה לך רוב ויגיד ככה ככה. לא. עד כאן לא שמית לי לרב שמעון בגמליאל שההיתר לא בטל. בגלל דלוקו תרח. הוא לא רצה לזרוע את זה, הגשמים ירדו לבד. אבל איך זה כתרח? בטיל ברובה. ולכן צריך לעשות גם את אותה ליטרה הראשונה שהייתה חולי. טוב, שואת עכשיו הגמרא בכל איך זה כתרח בטיל ברובה? והרי ליטרה מייסות טבל. בברייתא שלמדנו בדף הקודם, אדם שלקח ליטרה של מעשר ראשון שהיא טבל, שלא הפרישו ממנה תרומת מעשר. וזרה אותה דקוטורח וקטני, ואותה ליטרה מעשר עליה ממקום אחר לפי חשבון. היא לא בטלה לקרקע. עונה הגמרא,
שייני גבי מעשר. דאמר קרו, עשר תעשר את כל סבועת תבועת זרעך. אז מזה שכתוב זרעך, משמע דווקא של היתר. למה? היתר זרע אינשה, איסור אלו זרע אינשה. פה התורה לימדה באופן מיוחד, שהגידולים מבטלים את העיקר דווקא אם הוא היתר. אם הוא היתר, אם הוא... דווקא אם הוא היתר. אם הוא איסור, הגידולים לא מבטלים אותו. בתרומס מייסר. שואל הרן, תושיה חזקה מאוד, איך אתה אומר שזה פוסוק? עשר תעשר כל תבועת זרעך. אנחנו מדברים בדבר שאין זרעו קלה. בצל, שום, לוף. כל הדברים האלה בכלל לא חייבים במעשר מן התורה. התורה בכלל לא דיברה עליהם. לכן אומר הרן, זה ודאי שזה לא עיקר התירוץ. הפסוק פה זה רק אסמכתא בעלמא. עיקר התירוץ שהגמרא מתכוונת לומר, שכאן, מה הוא זרע באדמה? הוא זרע מייסר תבל, היינו איסור. ומה גדל? תבל. אז זה איסור באיסור. אפילו שזה לא אותו איסור, איסור באיסור, לא בטל. כשזה מין במינו. מה יתגבר על מה? אין פה ניגודים. אבל מה שרבי אמר שבטל, שהוא זרע חולי, היתר, וגדל איסור, גדל תבל. פה אני אומר, יש פה ניגוד. אז היתר מבטל את האיסור. סליחה, האיסור, התבל, מבטל את היתר ומצריך אותו גם כן מייסר. טוב. גופה. אומר רב חנינה, תרטוה, אמר רב יאנה. בצל של תרומה שנטעו, ורבו גידוליו על עיקרו, מותר. זה הממרה הראשונה שאיתה פתחנו את הסוגיה. מה יוצא פה? לממרה דה גידולי יתר מעלין את האיסור? ואותנן, משנה מפורשת בתרומויס. גידולי תרומה, תרומה. אומרת הגמרא, כל מה שרביאנה התיר זה רק בגידולי גידולים, כה אמרינה. אז מותר. אומרת, מה זה גם משנה? עונה מתנין גידולי גידולים חולים. חולים הכוונה תבל. אז מה החידוש של רבי ינא? אומרת, אמר רבי ינא, בא לחדש או קומה שבלון, אפילו בדובר שאין זרעו קלה. גם שם הגידולי גידולים, תבל. אומרת, אמר, איך אתה אומר את זה? ואותנן, התבל, גידוליו מותרים בדבר שזרעו קלה, אבל דבר שאין זרעו קלה, גידולי גידולים אסורים. אז אני אקרא את הגמרא על פי איך שמשמע שהר"ן גורס. מדובר פה דברבו גידולי גידולין על הגידולין. שם הוא אמר שמותר. מה שכתוב כאן בברייתא, שגידולי גידולין אסורים כשהם לא רבו על העיקר. ומה שרבי ינאי אמר שמותר כשזה נהיה הרוב, אז הרוב מבטל את העיקר האסור. עד כאן דף נ"ט ופרק שביעי, פרק הנוידו מן הירק. אדון הלוך הנוידו מן הירק בלי נדר.